בסייעתא דשמיא נתחיל, אנחנו אוחזים בהקדמת המחבר לעמוד א'. כתוב כאן שבע שורות מלמטה, ובשירי דוד המלך עליו השלום המשמחים את הלב, יש עניין שאדם יהיה לו שמחה בלב. מה זה נקרא שמחה בלב? מה שאנחנו אומרים כל יום בתפילה, יחד לבבנו לאהבה וליראה את השם, וכמו שכתוב בספרים הקדושים, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מודיך, בכל לבבך בשני יצריך, בכל נפשך אפילו נותנים את נפשך, בכל מודיך בכל עניין הממון. אז אנחנו רואים פה שאומר המלכו בעניין עבודת המידות של האדם, כתוב שיהיה בחינה שאדם לומד תורה או מתפלל, צריך שהתפילה תשמח את ליבו. שאם אינו כן, חלילה וחס, ונהיה אצלו כהרגל, אז אם זה הרגל, אז הוא לא יכול להתעלות. בכל העניין מה שעומדים פה בשערי קדושה, אתם תראו בסוף שער פרק ג', אנחנו נראה איך אדם באמת מתעלה לתדרים או לעולמות עליונים יותר. למה אני צריך להתעלות לעולמות עליונים? מראה לי בעולם הזה. בגלל שאדם בלול מחומר ואור, כן? והחומר והאור משמשים בערבוביה, כמו שהרי הקדוש אומר שבעולם עשייה משמשים בערבוביה. וכתוב במעשה בראשית, וההבדל אלוקים בין היום בין הלילה, הוא הבדיל בין האור בין החושך. אבל בסוף מה כתוב? יום אחד. מה זה אחד? אחד זה אהבה. למה לא כתוב יום ראשון? היה צריך להיות מעשה בראשית. ביום ראשון, כך עשה. למה אחד? אחד מלשון אחדות. מתי אדם שמח? שיש אחדות. מה זה האחדות הזו? שאני מצליח שדברי התורה יחיו בתוכי. כי אם הדברי התורה לא חיים בתוכי, והם לא מביאים אותי לכלל מעשה, לידי מעשה, אז זה לא דברי תורה. בסדר, הווי. קראתי ספר כזה מעניין, אז קראתי על פילוסופיה כזאת, קראתי בחוכמה כזאת, אבל זה לא גרם לי להתעוררות. מכאן אנחנו למדים שכתוב בכל לבביך, בשני יצריך, ביצר טוב וביצר רע. תודה רבה. מה זה נקרא ביצר טוב וביצר רע? שדברי התורה מעוררים את הלב, שלומדים מבנה הנפש, כמו שאנחנו נמדס בעזרת השם בערי הקדוש, אתם תראו שבנפש החי, שם יש כוח המתעורר. מה אני צריך לכוח המתעורר? הזוהר הקדוש, הרי הקדוש אומרים שער ועונן נפטרו. למה נפטרו? בגלל שרע וער זה אותו דבר. הם, עכשיו אנחנו שואבים, השחיתו את זה, אז בגלל זה עכשיו אנחנו מדברים עליו, ער ועונן נפטרו. במה נפטרו? בזה שהם לא רצו לפגום ביופיה. אז עשו מה שהם עשו, ולכן הקדוש ברוך הוא גרם למה שגרם. אז זה נקרא ער ורע, זה אותו דבר. אז כשמדברים פה על עניין של התעוררות, ומה ההתעוררות? המשמחים את הלב. אין שמחה אלא בעניין בבשר. וכל העניין שימח את אשתו, וזה כל סוד קורבן החגיגה, וזה בגלל קורבן הראייה, שאנחנו באים לבית המקדש, אז אנחנו מביאים קורבן. מה הקורבן הזה? שימח את אשתו. מה פשוט שימח את אשתו? שאדם עושה חיבור בין יסוד למלכות. איך עושים את החיבור הזה? מייחדים את הלב. כל מעשה הרי הקדוש אומר שיש מעשה שנקרא תורה, מצוות ומעשים טובים. אומר שבכל תורה, מצוות ומעשים טובים יש בחינת העלת מן, וכל עניין העלת מן זה ענייני ייחוד. מה ייחוד? האם אני עכשיו, המצווה שעשיתי משמחת אותי או לא משמחת אותי? דיון עמוק בגמרא, שאלה האם מצוות צריכות כוונה או אינה צריכות כוונה? בסוף פסקו להלכה מוטב מעט בכוונה מאשר הרבות בלא כוונה, וכל כוונה, השאלה היא מה זה הכוונה הזאת? הכוונה שמדברים עליה זה רבי מאיר מבאר במשניות בסדר מועד, הוא מבאר אם כיוון ליבו יצא.
מה פשט כיוון ליבו? המשמחים את הלב. כשאדם עושה דבר, הוא צריך להרגיש משהו. אם אתה לא מרגיש את המשהו הזה, אז לא עשית כלום. זה שקר. מה? ודאי שאדם צריך להרגיש, אבל לפעמים היצר הרע עושה שהוא לא ירגיש שמחה. אדם לא יכול לבדוק בעצמו בהתחלה. למה כבודו מסתתר מאחורי מחיצה? זה קשה לדבר, כתוב פה, פה, דבר, בוא, בוא למטה. אם יש לך דיון, בוא למטה, תשב, תדבר. לא? טוב. אני מתנצל שאתה חוזר על דבריי ואומר שאני אומר שקר, אבל השם יעזור. הדבר הזה, אין לי כוח לרדת ולדון, אבל הדבר הזה הוא לא נכון. שאדם צריך לפי לבדוק בעצמו אם יש לו שמחה או לא. זה אתה מבין את הדברים באופן הזה. אבל מקודם היית פה למטה, ראיתי אותך פה למטה, ועכשיו אתה למעלה, ועכשיו אתה אומר שאין לך כוח לרדת למטה. ברוך השם, אז אל תפריע, טוב? אבל מה זה קשור לנקודה הזאת? זה קשור לזה שאם אתה רוצה להתדיין איתי בעניינים, אתה מוזמן לבוא לפה, אני אענה לך על כל שאלה. כנראה שברוך השם, יש לך שיטה איך שאתה לומד, גם יש שיטה. ואלו ואלו דברי אלוקים חיים. אתה עוסק בפרישות ואני עוסק באחדות. והזוהר הקדוש אומר בתיקוני הזוהר, שכל מי שפרוש, זה נקרא גלות, והוא מביא חורבן, וכל מי שהוא מאוחד, זה נקרא גאולה, והוא מקדם את המשיח. עכשיו אתה רוצה לרדת? אבל האחדות צריך להיות לפי התורה. ומה אני מדבר על ייחוד הלב? מה דיברתי? איזה איסור חמור? או שקראתי מתוך דברי התורה? כיוון ליבו הכוונה כוונה לשם מצווה. לא שמחה, כיוון ליבו יצא כוונה שמחה. מה זה לב? כיוון, השולחן ערוך אומר, מצוות צריכות כוונה לשם מצווה, כוונה זה בלב. הרב, כתוב פה המסמכים את הלב, לא כתוב פה המסמכים את השכל. נכון, כי ההרגש הוא בלב. נו, אז אתה מסכים לדבר הזה, בשביל מה אתה אומר שקר? אבל מה שכתוב, אם כיוון ליבו יצא, מה הכוונה? הכוונה לשם מצווה. הרב, אני יכול לשאול אותך שאלה? איפה לימדו אותך להגיד, לפני שמתדיינים עם בן אדם, שקר? איפה למדת את זה? באיזה הלכה, באיזה תורה? והמלבין פני חברו ברבים, זה כמו שופך דמו. אז ממני דמי נשפך, עכשיו מה אתה רוצה? הצלחת! לא, למטרה לא הייתה לשפוך. אז תרד למטה. אם אתה רוצה לדבר איתי, תרד למטה. מה אתה מסתתר מאחורי מחיצה? אני פה לומד, זה לא בשביל זה. אם אתה לומד, אז מה אתה מתערב במה שאני מלמד? כי שומעים דבר לא טוב, צריך להבין שלא יהיה... אז שמעת שאני אומר דבר לא טוב, אבל מקודם אתה אומר בדיוק מה שאני אומר, ועכשיו זה לא טוב, כי אתה לא אומר את זה. אז בוא תשב לידי, ונתדיין. ואם לא, אני מבקש ממך לא להפריע. והזמן הזה שאני נמצא פה, דרך אגב, אני הזכרתי את המקום, ואם אתה תפריע לי, אתה פשוט תצא מפה. מובן? ברוך השם, תודה לבורא עולם. אלכסנדר, תעזור לו. רבנו, תניח לו, תניח. וכל העניין הזה שאנחנו מדברים מעניין שמשמח את הלב, כן? כל העניין הזה זה עניין כוונת ליבו. וכל עניין כוונת הלב, אני חוזר לדברי הארי בתחילת שאר הכללים, שאומר תורה מצוות ומעשים טובים. בתורה מצוות ומעשים טובים, כשהוא מדבר שם על 10 הרוגי מלוכה, כן? אז הוא מדבר על העניין למה היו 10 הרוגים מלוכה, מה קרה להם? מה קרה אז בדור ההוא? כתוב לא העלו נם. והעשרה הרוגי מלוכה עצמה היו מרכבה, עלו למעלה בבחינת אור חוזר, וממילא נעשה מן עד יעלה מן הארץ להשקות את הגן, ומילא אחר כך נהיה בחינה של אור שיורד עלינו לעולם הזה. אז לכן כל אדם לעצמו, אם הוא רוצה למשוך שפע, הוא חייב לדבר אחד. קודם כל, שיהיה ליבו עמו. ואם אין ליבו עמו,
אז לא יצא. אז מה זה יקרה ליבו עמו? זה סימן שכשאני עושה דבר, ואני חוזר על זה, כשאני עושה דבר, יש לי הרגש לדבר שאני עושה. וכתוב מפורש בהלכות תפילה, שאם בן אדם מתפלל ולא מכוון את כוונת המילים ולא מרגיש שום דבר בתפילה, אז כתוב שזה לא תפילה. למה? שאינה עולה. היום אנחנו נראה שיש בחינה של עלייה, מושג שבן אדם בעולם הזה, במעשים, במחשבות, בלימוד, הוא עולה למעלה. כמו שהנר, הלהבה שלו, תדליקו את הנר בכל מקום בכדור הארץ, למרות שכדור הארץ עגול, ואוסטרליה נמצאת כאילו למטה, ושמדליקים שם נרות, לא ראינו שהלהבה הולכת לכיוון ארץ ישראל. נכון? היא לא עולה למעלה, היא הולכת לאן? לכיוון האטמוספירה. אז אנחנו רואים מכאן שכל העניין של להבה, של התלהבות, של התחממות, זה בכדי שיהיה עלייה. וכתוב, פה הוא אומר, בני עלייה מעטים הם. ולמעלה, אתם זוכרים שלמדנו? בני עלייה מעטים הם. למה מעטים? בגלל שהם לא לומדים תורה בדרך שהתורה מחיה אותם. הם לומדים תורה מתוך כוח, מתוך הכרח, מתוך הרגל, מתוך מלא דברים. אבל ברן, אהבה, אין. והעין הזה, חלילה וחס, זה חושך שנמצא בתוך האותיות. כי יש בה אותיות אור, ויש בה אותיות חושך. נכון? כתוב אש שחורה על אש לבנה. למה אש שחורה ואש לבנה? כמו שכתוב שהאור זה לא בן, והלילה החושך זה שחור. וגם כשלומדים את עניין האורות, השתלשלות האורות, כל ה... בתיקוני זוהר שם מובא, אז האור, הקליפה, איך קוראים לו? חשיכה. אז איך ייתכן אור שחורה על אור לבנה? מה זה? הקדוש ברוך בכבודו בעצמו ברא אין את האדם בלי על ואת האדם דאור. הוא ברא אותם. עכשיו התפקיד של אדם דאור, באלף, כן? התפקיד שלו זה לתקן את אדם דאור בעין. כיצד הוא מתקן אותו? על ידי זה שאנחנו לוקחים את החומר ומעלים ממנו את הניצוצות הקדושה. וגם שרואים דרך אגב במציאות של דורנו וגם במציאות הקודמות, אם תיקחו כל דבר עלי אדמות, כל דבר שקיים בבריאה, תשים אותו באש מספיק חזקה, הוא יהפוך להיות לשני דברים. נכון? מה יקרה? חלק ממנו יאיר באש וחלק ממנו יהיה אפר. והאפר הזה, תיקחו את כל האפר שבעולם ותבדקו אותו, תראו שזה אותו דבר. אם כן, כל הבריאה כולה זה בלילה של מה? של אפר ואור. עכשיו יש כיסא, שולחן, נייר, בן אדם, כובע, עץ, כל מיני דברים. למה כל אחד נמצא ברמת קיום שהוא נמצא? בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה לתקן את הכל. ובגלל שהוא רוצה לתקן את הכל, אז חייב להיות שהאורות יתמעטו לאט לאט, כמו שמביא הארי הקדוש, כאן בעמוד 26, הוא מביא מציאות הבעיית הכלים, איך הייתה? כי על ידי צמצום שצמצם האינסוף עצמו נתמעט האור, ונתגלו הכלים, אחר כך חזר האור להתפשט תוך הכלים. אז זה שני מהלכים. יש מהלך שהאור מצטמצם, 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 יש גילוי, ומהגילוי צריך להחזיר את האור. ולכן זה נקרא בארי הקדוש אור ישר, כלים ואור חוזר. ויש לנו חובה, אנחנו בני האדם, להידבק בכלים על מנת להפיק ממם אורות שייצאו בחזרה. מתי אדם שמח, אתם יודעים? תיקחו בן אדם, תשימו אותו בחתונה, כשהוא רוקד, מה זה ריקוד? מה קורה בגוף שלו? חום, נכון? החום הזה שהוא עושה, איך אנחנו קוראים לזה? התלהבות. אז למה הוא זז ככה? תלך בחתונה, אתה? כולם יעמדו במעגל, כל אחד יהיה ככה. זה יקרה שמחה? המשמח חתן וכלה? לא. אבל השם טוב בעצמו, הוא דאג שיהיה מה שאנחנו רוקדים במעגלים, הוא אמר לי שתי סיבות, אחד שכל אחד ידע שהוא במעגל, אז הוא משווה לאור בחוץ, והשני, שכל אחד ידע שיכול להיות במקום חברו,
אז לכן לא נתנסה אחד על השני. זה יסודות בקיום החברות, כמו שמביא הארי הקדוש בעצמו, בשאר הכוונות, בהתחלה שם בעניין איך להתפלל, שיעור חבורה וכו', ויראו אחד השני וכן. אז הוא אומר, עד אשר תדבק מחשבתם בכוח וחשק נמרץ באורות האלה. עכשיו נשאלת שאלה, כיצד עושים את זה? לא בסדר. עד אשר תדבק מחשבתם. מה זה מחשבתם? אז צריך לפתוח את עץ חיים, ובעץ חיים, בנפש המדבר, יש כאן ככה. הנפש המדברת יותר פנימי מכולם, והוא מחלק האש. אתם רואים? שלום הרב. מה זה נקרא חלק האש? ההתלהבות. אז הנפש המדבר שלי היא רק יכולה להיות במצב של התלהבות. אם אני דומם, עצוב, זנוח, מסכן, חולה וכו', מה יש לי? כלום. נכון? אבל אם אני בהתלהבות, דרך אגב, נכלל מקודכם סוגריים, כתוב בספרים הקדושים, ככה היה בתימן גם כן, שאם אדם יש לו חולי, אם יש לו חום, תחילת הרפואה. ואם הוא הזיע, אז יהיה בריא. אבל אם 7 ימים חלה והחול והחום לא השתנה, שמשמור על חולת בר מינן, השם ירחם. אז רואים שהחום זה ההתלהבות, מה זה? זה קיום הנפש בתוך המדברת בתוך הגוף שלו. אבל כשאדם עוד אין לו נפש מדברת בתוך הגוף, אז באיזה מצב הוא נמצא תודעתי? הוא בקירוב. ומתוך התקררות אי אפשר להתקרב אל השם. בשביל להתקרב אל השם צריך חמימות. כן? אני יכול לעשות דברים, כן? רובוט. אבל להשם צריך רובוטים? יש לו בעלי חיים, יש לו צמחים, יש לו זה... מה הוא צריך? אדם, נברא בצלם אלוקים, רובוט? זה לא ייתכן לחשוב ככה. ואז כתוב פה, ובכל יסוד מארבעת היסודות שדיברנו עליהם, אתם זוכרים בהתחלה, אש, אוויר, מים, עפר, בארבעתן, ויש בו נפש המרכבת והצומחת והבהמית, וכאן למדים שבן אדם לא יכול להגיע לנפש המדברת אם הוא לא בירר את הנפש, היסוד, נפש הצומחת ונפש הבהמית, הוא לא יכול להתעלות, אין לו סיכוי להתעלות. למה? כי רק הם המדרגות שעליהן הוא צריך לעלות בכדי להגיע באמת, כמו שכתוב בתהילים, מי יעלה בהר השם. אז רואים, יש מושג עלייה בהר. ומי יקום במקום קודשו? תכף אנחנו נראה פה שהם קמו. אז הוא אומר, ונוסף בפנימית מכולם, והוא נקרא נפש המדברת, ויש. ויש שקבוע הנפש השכלית. וזהו נקרא בספרים, נפש הנון העליונה, שבשלושתן, לכן מלבד הטבעית והרצונית, שזה הנפשות, אמרנו, דומם, צומח, זה הטבעיות, והרצוניות זה נפש החי, שיש בה נוסף פה בחירה, כי אין בחירה אמיתית, כי אם בשכל. אז עכשיו, מסביר לנו הארי, אתה רוצה להתקרב אל הנפש המדברת שלך? אתה רוצה להתקרב לאש? אתה חייב לדעת. ידעת היום בשיבות הלבבך. אם אתה לא יודע, אש אוכלה אי. האש יכולה לחלות בן אדם ברגע. היה מעשה, אני לא זוכר מאחד הצדיקים, הם היו גרים באירופה, וכפרים, הכל היה בבתים מעץ. אתם יודעים? ולא עלינו עליכם, שהייתה אש מתלקחת, אז כל הכפר יכל להישרף, השם ישמעו. והרב, אחד מגדולי ישראל, לא מצאו אותו. חיפשו אותו, צעקו, אין, לא ראו אותו. פתאום רואים אותו, מהלך בתוך אש, בתוך בית, ומוציא שתי תינוקות מהלול, ויוצא מתוך האש. והאש לא שלטה בו. איך ייתכן שהאש לא תשלוט בו? הלא האש מחלה. אבל זה רק ברמה שאני תחת האש. זאת אומרת שהאש נמצא בשביל מה? שאני מפחד ממנה.
שאני למטה ממנה, אז יש לה שליטה בי, כמו שאומר הרי קדוש במקום אחר, על עניין שער רוח הקודש, שם הוא מסביר את העניין של העולמות, ואנחנו נמצאים בעולם העשייה, והמלאכים של עולם העשייה יותר גדולים מהאדם. אבל כשאדם עולה לעולם יצירה, אז האדם גדול ממלאכי עולם העשייה, וקטן ממלאכי עולם היצירה. מי הם מלאכי עולם העשייה? אש. איזה אש? אוכלה. האש ששורף, זה אש ששורף אותי. לא, אני נשרף ממנה. אני נשרף. למה אתה נשרף? עובדה שבן אדם יכול להעביר את היד שלו באש. ולא יקרה לו כלום. ראינו הרבה אנשים שיצאו משריפות, ממכוניות שרופות, לא קרה להם כלום, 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 כלום. אומרים נס. נכון זה נס. אבל מה קרה שם? אם הייתי מודד את האש, מה הייתי רואה? הייתי רואה שבבן אדם יש כוח ההתלהבות כל כך חזק, כוח החיים כל כך חזק, שהאש לא נוגעת בו בכלל. הרבה נזק קצת רואית. כן. יש אנשים, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, שהולכים על גחלים. שומעת את זה? הם עושים את זה בשביל להתגבר על פחד, להתגבר על, על כל מיני... אנשים חושבים, וואו, גחל, איך הוא לא נשרף? תראו אנשים עושים בשר על האש, סובבים את הבשר ככה, הלו, היד שלך מהלגך, אתה לא נשרף? לא, כי הוא בא לכאן, למה? מעשים טובים, לתת לאנשים לאכול, אז הוא יסרף. כמו שיש אנשים במאפיות, עושים סופגניות, הם מכניסים את היד שלהם בתוך ה... הלו, זה שם מודח, מה הם סובבים את הסופגניה, ככה, ככה. למה הוא לא נשרף ואני כן נשרף? כי הוא לא מפחד. אין בו פחד. אין בו קטנות המוחים. יש בו גדלות המוחים. אז הוא לא נשרף. לכן אומר, אמרנו, אתה רוצה להגיע להתעלות? חייב לעבור מצב. אתה לא יכול להישאר במצב הקודם שלך. אתה לא תתעלה. אתה כל הזאת תפחד. למרות שכתוב אשרי המפחד תמיד, אבל זה לא הפחד הזה שאני מדבר. אז הוא כותב פה, נחלק לשני חלקים, מהזכות בחירה לשני חלקים, שכל מעשי ועיוני. ואומנם חלק המעשי נחלק לשניים, המעשי והמחשבי. אז עכשיו הנה אנחנו מוצאים שמה שכתוב פה, עד אשר תקבק מחשבתם, יש לנו יסוד לומר מה זה המחשבה הזאת. נכון? אנחנו צריכים לדעת שכל דברי הארי או מלכו זה דברים מכוונים, זה לא מילה כל אחד אומר מה שהוא רוצה. בעזרת השם, אני לא יודע איך אני אעשה את זה, השם יעזור לי, אבל כתבתי בחסדי השם רק על ההקדמה של מלכו, שלושה עמודים, שלום הרב, מה שלומך? כתבתי פעם 50 עמודים פירוש. הכל פה ייחודים, הכל פה דברים מאוד מאוד מסגרים. אז יש פה מצב שהתמידו בכך, סליחה, עד אשר תדבק מחשבתם בכוח. למה אני צריך פה לכוח? כי חוכמה זה כוח מה. לכן כתוב פה, עד אשר תדבק מחשבתם. אני לא יכול לדבק את המחשבה שלי בעולם עליון כשאני עדיין טרוד בתאוות גשמיות. יש הבדל גדול מאוד בין טרדה במחשבות גשמיות שמנהלות את הבן אדם, לא עלינו ולא עליכם, ואז הבן אדם הזה הוא פשוט נכפה. זה מה שמובא בזוהר הקדוש, עליין אדם נכפה, הוא נולד נכפה. אז יש אומרים, על פי ההלכה, שזה רק עניין מחלת הנפילה, אבל האדם הנכפה זה הרבה יותר עמוק מזה. למה הוא נכפה? הוא נכפה ליצר. הוא לא מצליח, האדם עצמו, הוא לא מצליח להתעלות על היצר. אבל איזה יצר זה? איזה יצר? למה אני לא יכול להיות בשקט? למה אני לא יכול לקבל את האנשים? למה? כי אני בעצמי עדיין נכפה. מה זה נקרא נכפה? אני משועבד לתדר מסוים, לידיעה מסוימת. והשעבוד הזה שאני משועבד לא מאפשר לי התעלות.
ולכן אני יודע שזה קצת, אומרים, אולי המילה מפחיד היא המילה שצריך לומר, אבל אני לא מתכוון לפחד רגיל. אבל בן אדם צריך להבין, צמד הסתכלויות שלך. הקדוש ברוך אמר לאברהם, תסתכל בשמיים, לאברהם יש בן? אין בן. אומר לו, צמד הסתכלויות שלך, תצא מהמקום הזה. באיזה מקום? שאברהם ולשרה, אין להם בן. למה? כי בשרה היה יוד. והיוד שייכת אצל מי? שרי, אצל מי? יוד זה שייך לזכר, זה יוד ובב, זה יוד של שרה. לא יוד של נקבה. שלום כבוד הרב. יוד זה אותיות זכר, לא אותיות נקבה. אז איך היא תולית? דרך אגב, סתם סוגריים, מומלץ מאוד, שאדם קורא שם לבת, אז טוב שיהיה ה' שם. סתם. הלכם זרע, אז חסידי ספינקי, האדמו"רים, כל הדורות, הם היו משתמשים בה' הזו, והיו, ברוך השם, פוקדים הכבוד. אז הלך זרע, זה נקרא ה'. עכשיו, היא יוד, מה היא תעשה? אבל בעולם הפחדים וההגבלות והאיסורים למיניהם באלף וביוד, אז אין ה', לא יכול להיות. אז היה חייב להיות מצב שאברהם אבינו יוצא מהצטדניות שלו, והקדוש ברוך הוא משנה סדרי בראשית, וחותך את ה' של שרה, מעביר ה' אחת לאברהם, ה' אחת לשרה, ואז אין בעיה, והיא ברא. רואים שיש כוח של ה', איזה ה' אלו? ה' של אברהם ה' לה, וה' של שרה ה' קטה. אז האדם בשביל להתעלות, הוא חייב להיות בראי העולמות העליונים. לכן כתוב פה, עד אשר תדבק מחשבתם בכוח וחשק נמרץ באורות העליונים. אולי המסתתר מאחורי הפרגוד יגיד לי הפירוש מה זה חשק נמרץ בעולמות עליונים. מה עכשיו? מה נגיד שמרחו לא יודע לכתוב? כן? אין לו השגות בכתיבה. וחשק זה לא מילה שצריך להסביר אותה באלף אופנים. חשק, פשוטו כמשמעו. יש לי רצון, אני משתוקק, כיסופים, זה חשק. או, לא עלינו ולא עליכם, מלשון חישוק. התאוות של האדם עושות חישוק, מקיפות את מוחו, ואז המסכן נכפה, הוא לא יכול לצאת מזה, מה תעשה? הוא רוצה לצאת, הוא חוזר לזה, הוא רוצה לצאת, הוא חוזר לזה, הוא רוצה לצאת, הוא חוזר לזה. קוראים לזה היום OBC, אובססיב משהו שאדם הוא נכפה, הוא אובססיב, מה זה אובססיב? שהוא לא יכול לעשות שום דבר או לחשוב שום מחשבה חוץ מהמחשבה. אובססיה, אובססיה בלטינית זה שאדם דבוק בדבר, הוא לא יכול לעשות משהו אחר. כפייה, כפייתי. עכשיו תשאל, הבן אדם הכפייתי רוצה בכפייה? הוא נהנה מזה? הוא סובל מזה. נו, אז תשחרר אותו מזה. אני לא יכול להשתחרר. למה אתה לא יכול להשתחרר? כי ליבו אינו בידו מסכן. אנשים לא לומדים תורת הנפש, מבני הנפש. אם היה ליבו עמו, לא הייתה שום בעיה. למה? היה עושה כרצונו הטוב, נכון? ליבו בידו, הוא עושה כפי רצונו. אבל עכשיו ליבו אינו בידו, אז מה עושים? אז המלכו בשערי קדושה מוביל אותנו בדרך עד שיהיה ליבו עמו. וכשליבו עמו, ידו על העליונה. הגוף הזה כבר לא המלך שלי, אלא אני מולך על הגוף הזה. אז זה תהליך שצריך לעבור אותו. אדם חייב לעבור בירורים. יש אדם בעולם שיגיד שהוא לא עבר בירורים וניסיונות? הוא חי בדמיונות מסכן, לא שהוא על כדורים. אבל הוא חייב לעבור בירורים. איפה עוברים בירורים? נפש הדומה, נפש הצומחת, אנחנו נגיע בעזרת השם, נפש החי, שם אתם תראו איזה מהלך, עכשיו ברוך השם הוצאנו ספר בברכתם של גדולי ישראל מאחורי הפרגוד שם, שהספר הזה מסביר את מבנה הנפש, איזה נפש? הבהמית דווקא, כי כל הבעיות שלנו בנפש הבהמית, בנפש החי, בנפש המדברת, אנחנו כבר לא בבית.
בעיות, אנחנו נהנים, זיו השכינה, כל דבר שאדם עושה, יש לו דבקות, הוא שמח. הייתי אצל אחד מגדולי ישראל, צדיק, אז הוא הגיש לי לשתות. אז בדרך כלל, אתה יודע, ברוך אתה השם לבן עולם, בשקט, לא צריך. תפס את הכוס, הוא לא עוסק בקבלה, אפשר, יהודי גדול מאוד, דיבר, ברור, אתה השם, אלוקינו, מלך העולם, שהכל היה וברוך, שתה, הניח את התה, הכל בסדר. הוא לא בא מתבייש, הוא לא בא לא נעים לי, הוא לא בא לא נוח לי, נהפוך הוא. נעים לו מאוד, הוא שמח שהוא מברך את הברכה, והוא גם נהנה מן התה, והוא לא רוצה ליהנות מן העולם הזה ולא ברכה. למה? כי כל הנהנה מן העולם הזה ולא ברכה, חלילה וחס, פוגם באורות של העולם הזה. אבל התיקון הזוהר הקדוש אומר, תוך י', מה זה אור תוך י'? וי' נקודה בהיכל. אז מה זה אור תוך י'? מה רוצים פה להגיד? אור זה חוכמה. עכשיו החוכמה היא זו שנמצאת בתוך כל דבר ודבר, אבל היא כמו נקודה, היא כמו שבוי, בן אדם ששבוי בתוך כלי. ומה הרצון של האדם? משתחרר מהשבי, נכון? לכן מצוות פדיון שבויים, אפשר לעבור על כל התורה כמעט בשביל לבדות שבוי. מה אתה רוצה לבדות אותו? מה אתה רוצה ממנו? שבוי, מה אכפת לך? לא, אני לא יכול שיהיה שבוי. למה אני לא יכול שיהיה שבוי? מה לא טוב בשבי? בשבי זה שבי. זה שב יוד. היוד צריכה לזוז, נכון? יוד זה חוכמה. היא צריכה לנוע, ואם נצרת, אז לא עלינו ולעליכם, היא בשבי, היוד שב. מה זה שב? יושב, לא יכול לזוז. ומה הרצון היוד? והחיות רצו בשור, נכון? היוד באה והולכת, באה והולכת, אור ישר או חוזר, אור ישר או חוזר. ככל שאדם יותר ויותר מעבה בעין את האורות, מקשיח אותם, מקרב אותם, וזה מה שעשו עמלק. ישראל יצאו ממצרים עם העורלות, הם אמרו מה העורלה? גם אנחנו, וזרקו את זה לשמיים, אמרו להם למה הוא לא תופס את זה? אז הם קיררו להם את הלב, וכשאדם הלב שלו קר, לא עלינו ולא עליכם, הוא מתרחק מהקדוש ברוך הוא, מחיצה אחר מחיצה אחר מחיצה אחר מחיצה. אבל בן אדם שהלב שלו חם ברם, אז מה הוא עושה? הוא מתקרב. למה הוא מתקרב? כי חלק האור בי נפיק מיני. אני מצליח לעורר מתוכי אורות, וזה מה שרוצה מאוחו לעבד אותם. ולכן כשאנחנו נלמד, אתם תראו שהוא מדבר על מידות, והמידות הטובות, והמידות שאינן טובות, וכל מידה מה פועלת באדם. למה צריך להגיד לי את כל זה? תגיד לי, תפוס את הכוס, ואז תתחיל לרקוד, אבל אני לא יכול לרקוד. משהו עוצר אותי מלרקוד. למה? אנשים הולכים לחתונה, לא רוקדים. למה אתה לא שמח? מה קרה? אתה רואה את כולם שמחים, תצמח איתם. לא. אם אלה אני אשמח. זה קשור, תשמח. לא, איתו אני לא רוקד. תראו, שנאת חינם. 2,000 שנה, קמצא ובר קמצא. 2,000 שנה. אתה יודע מה זה? 2,000 שנה. אנחנו בגלות, על שנאת חינם, נטו. אמר לו, אני אשלם את הסעודה. לא. אני אשלם את כל השולחן. לא. אני אשלם את כל החתונה. לא. מה, למה לא? שנאת חינם. הלך. ומה נהיה? הנה, אנחנו 2,000 שנה אנחנו בגלות הזאת. וממשיכים עם זה. הוא לא טוב, הוא כזה, הוא גבוה, הוא לבן, הוא צהוב, הוא שחור, הוא בינוני, הוא... ומה נולד לנו מזה? תדעו, דור שני לבעלי תשובה. זה דור הנושרים, אבל הם סחפו איתם המון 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 אנשים שכן היו מסורת אבות. ואתם יודעים שבאו לסטייפלר, אני שמעתי את זה מכלי ראשון שהיה שם, הרב יבו. והם באו אז עם הערכים להקים את עולם התשובה, אז אמר להם הסטייפלר, במקום ברכה, אתם יודעים מה אמר להם? ומה יהיה על ילדינו? לא הבינו מה הוא אומר, מה יהיה על ילדינו?
היום מבינים מה הוא אמר. מה יהיה על ילדינו? למה זה? בגלל שלא הכניסו את זה כמו שבעל שם טוב. אני לא נגד שום כלום, אבל תדעו שחסידות, בעל שם טוב, כשהוא יעשה נפשות, הוא היה מדליק בהם את הברן. וכמו שכתוב, כל אדם יש לו גחלת, וצריך לנשוף על הגחלת כדי שתעלה שלהבת מאליה. אתה לא צריך לעשות כלום. רק רוח נכון חדש בקרבי. שאת הדברים שאני אשמע יעוררו את ליבי, ולא יקררו את ליבי. אז חוכמת הקירור זה חוכמת הגלות לא עלינו עליכם. והגלות שלטון החושך. ולכן אדם צריך לקרוא מה כתוב מתחת לאותיות השחורות. לא לראות האותיות השחורות. תסתכל מה כתוב מתחת. מונח שם המון דברים. אם אתה אוחז, אבל אם אתה לא אוחז, אז האותיות השחורות. שבי, שלא נדע מצרות. ואומרים, הגלות, השכינה מסכנה בגלות. מה זה גלות אם לא שבי? תסתכלו בזוהר הקדוש, פרשת תרומה, איך שהקליפות תופסות את הניצוצות בקדושה, ועכשיו אנחנו זמן שובבים. אפשר להעלות את הכל. הרי הקדוש, מי שלומד אותו טוב כמו שצריך, רק על ידי ייחוד מי? בעל החטא עם הרב. מתייחדים כאחד, ואז מה נהיה? נהיה אור גדול. אני חוזר על זה כל שבוע, אבל צריך לשנן את הדברים. איך הרי הקדוש אומר בשער רוח הקודש שתיקון בעל החטא יעשה כך וכך תעניות וכך וכך ייחודים? אני לא אומר במקום אחר שבעל החטא לא יכול לייחד ייחודים, אז מה אתה מדבר איתי פה מייחודים בכלל? אבל אם לומדים לעומק את דבריו, אז יש שם סוד, איך קוראים לו? עץ החיים. מי זה? צדיק יסוד העולם. מי זה צדיק יסוד העולם? שצדיק יסוד העולם נותן יד לאדם שהוא עבריין ומעלה אותו לקדושה, ולא חלילה וחס מסע מחיצה בינו ובין הקדוש ברוך הוא, וכמו שמובא שם בשער הגלגולים, ובלבד שלא ידח ממנו נידח, שלא נאבד כל נשמה ונשמה. נגיע בעזרת השם שערי קדושה לעניין זוהר פרשת תרומה, שאומר שהקדוש ברוך הוא השמחה שלו הכי גדולה בעולם, מה זה? שתרוץ אחרי החייבים ותיתן להם צדקה. אני אתן צדקה כסף טהור לבן אדם חלל שבת, מה אני משוגע? תלמד נשמה, לא תהיה משוגע. תהיה בשמחה. ואם בן אדם, ברוך השם, הדברי תורה מעוררים אותו לדבקות, מה יש לנו יותר טוב מזה? מה אנחנו רוצים בכלל? בן אדם יושב בשולחן שבת, מגיע מבית הכנסת, אתם מוכנים לשבת? ומתחיל לצעוק על הילדים, על כולם, למה אתם לא יושבים? למה אתה שאין? לא יושבים? לא, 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 צעקות. עכשיו הילד שלך יגדל, יגיד, איזה כיף שולחן שבת, יאללה, גם אני רוצה? כן? לא. אבל אם תדבק מחשבתם, דעו לכם מה שאני אומר לכם, זה בדוק ונושא. אם האבא בא, והוא בעצמו, בואי קלה, בואי קלה. הסתובב, ולך דודי, פנים בפנים במערב, בואי קלה. עכשיו הוא בא הביתה, היא נוח, שלום עליכם. הוא שר, ובאמת הוא שר, שלום עליכם, מלאכי השרת, שלום עליכם, בואכם משלום, בואכם משלום. מה יקרה מסביבו, אתם יודעים? הילדים, כמו אפרוחים, יבואו ליד אבא. אם הצלחת את זה, מה זה, אגם תשחית מאפרה, אתם יודעים מה עשיתם? אין לכם מושג, אז זו הקדוש אומר, תיקוני זוהר. בימי חול, בקטטה, בשבת, בשלום. לכן אנחנו אומרים לה, בואי בשלום, עטרת בעלה. בואי בשלום, מה לזה בואי בשלום? בואי בקטטה. אומר הזוהר, לא, כי בקטטה לא יהיה שלום. ותכלית הכל, שלום. השם עוז גם לא יתן, השם יורך לעמו בשלום, סוף שישה ספרי משנה. ככה זה. עכשיו אם אני בשלום, ברוך השם, שכינתה בהיכלל, נכון? נקודה בהיכלל. הבית מקבל צורה מסוימת, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל האור בשבת לא נראה כמו האור ביום חול. תצאו בשבת ביום, בצהריים, תסתכלו על השמיים, אתם תראו, זה לא נראה כמו ביום חול. השמיים לא באותו צבע, למה? כמו שהולכים לכותל המערבי, מרימים את העיניים, הצבע של השמיים שונה ממקומות אחרים. יש סיבה.
אם רוצים לראות את זה בעולם האמיתי המדהים, אז תדעו שבין צרפת לשוויץ עשו מנהרה, שהמנהרה הזה התכלית שלה היה לפרק אור. פירקו פוטון, חלקיק האור, פירקו אותו. ורצו לדעת מה יש שם, מה מסתתר, מה התכלית, מה שורש הכל. אתם יודעים מה הם ראו? שכל היסודות, 118 יסודות, מתפרקים באותו אופן, ולכולם יש חלקיק אחד שהוא ראשית הכל, קוראים לו החלקיק האלוקי, ככה קראו לו. באו, הצרות, משהו, אבל קרה שם, הם הפסיקו שם דרך אגב. למה? כי הם חששו לאיזה מדענים, שברגע שאתה יוצר סנטריפוגה כל כך חזקה, שפורקת אור, משהו יקרה מלמעלה. ויש צילומים שרואים שהשמיים שם מתנהגים בצורה מוזרה. אז הם כל כך נבלו שהם הפסיקו שם את זה. אתם יודעים כמה? מושקע שם עשרות מיליארדי דולר. אבל הם ראו שיכול לקרות פה משהו שאנחנו, בני אדם, לא אסור לנו לעשות אותו. אז אל תעשה אותו. מישהו ביקש ממך? לא. אז למה אתה עושה את זה? אני רוצה לדעת. אם אתה רוצה לדעת, אז הכל כתוב. תדע, תלמד. וידעת היום ישימות עליך, כי השם הוא האלוקים, זה כתוב. זה עמוק. אז הוא אומר, שנדבקה מחשבתם, והשכל המחשבי, מה זה? הוא לעשות מלאכות גופניות, שמו היטב, מחוץ לגוף, כמו הזריעה והבניין, כי הם אינם לתועלת להכין מזון לגוף עצמו ישירות. זה לא משהו שקורה בתוכנו, זה משהו שמבחוץ יזון אותנו, יגן עלינו, כל העולם יתת מלאכות. אלא שהם הכנות חיצוניות לגוף, ואינם כמחלת מלאכות האכילה וההילוך, והדיבור שזה הגוף עצמו עושה לעצמו, נכון? אז אתם רואים שהוא עולה מעולם המחשבי, שזה הנפש הכי גבוהה שיכולה להיות, לאן הולך? ישר החומר. אתה רוצה לאחוז בעולם המחשבי? תראה לי איך אתה מברך. תראה לי איך אתה כותב. תראה לי איך אתה אומר שלום בין אדם לחברו. תראה לי איך אתה מתנהג במידות בדרך ארץ. תראה לי את זה. אחר כך אנחנו ניכנס, אבל זה בשכל המחשבי, זה הכי גבוה. הכי גבוה למתת מלאכות. מה אפשר למתת מלאכות? תראה לי איך אתה מתנהג עם החומר. בין אדם לחברו, שכחנו, נגמר. יאללה, מרביצים, גמרות, עניינים, משתיות. איפה בין אדם לחברו? מה קרה? איפה דרך ארץ? קדמה לתורה? זה לא צריך. צריך? הרב צריך דרך ארץ? תסתכל עליו, אני אומר לו על זה, תראה את המשקפיים שלו. עכשיו אני אתן לו טיל, נעיף אותו. טוב, נכון? איזה יופי. אחלה בן אדם, לא? או שנגיד הפוך. איי, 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 שריך, שרי חלקך, תישב ללמוד תורה, יכלת ללכת לטייל, לעשות קניות, לעזור. אז למה באת? למה באת? שיהיה איחוד הלבבות. שיהיה בחינה ואהבת לך כמוך. וזה נקרא תדבק מחשבתם. שאני בכוח המעשה, יהיה לי דבקות חברים. זה נקרא דבקות. ולכן השרה, זה שכינה. מה אני צריך השרה? הלא כתוב אחד שעוסק בתורה. הקדוש ברוך הוא כתוב, באתי אליך וברכתיך, עזוב אותי לבד, לא רוצה כלום. מה צריך השרה? למה צריך ללמוד בעקל? למה בכלל מצוות עקל? מה צריך את זה? כל אחד לעצמו. לא. הסיבה היא שריבוי המחשבות, כמו שכתוב, כשם שפרצופיהם שונים, מחשבותיהם שונות, אם תיקח יותר חלקים של תמונה, אתה תראה יותר את התמונה השלמה, נכון? אבל אם תפריד את החלקים, איפה התמונה השלמה? ומי זה התמונה? פרשת ראה. ראה אנוכי נותן לפניך היום. את החיים ואת המוות. את הטוב, את החיים ואת הטוב. את הרע, איך זה הולך? את המוות ואת הרע, ומה כתוב? ובחרת בחיים, ראה אנוכי נותן לפניך היום, הנה אני שם לך את שניהם. תבחר, איך אני יכול לבחור? כתוב כאן שכל עניין השכל המחשבי נוסף בה הבחירה. רק בנפש המדבר יש לי בכלל בחירה. לכן כשבן אדם אתם רואים אותו, שעוד אין לו נפש המדבר, והוא בוחר ברע, הוא לא בוחר ברע, הוא נכפה לרע.
ולכן צריך לרחם עליו ולאהוב אותו. הוא לא בוחר בזה, הוא לא יודע לבחור בזה אפילו. אין לו בכלל מושג שאתה אומר לו תבחר, הוא לא יודע לבחור, מה הוא יודע? אמר לי, גיסי, הרב צמח, שליטה, אמר לי, רעיון פעם. הוא אמר לי, תסתכל, קח ילד, תשים לו פה מפתחות, מפתחות, אחת של מרצדס, וילה ומשרדים. ותן לו שקית של ביסלי. שים את זה ככה. מה הוא ייקח? את הביסלי. תגיד שהוא לא, אין לו שכל. בוא תגיד לו עליו שאין לו שכל. לא שאין לו שכל. אין לו דעת להבין מה זה ערך של מרצדס ובית ומשרד. הוא לא מבין את זה. אז בוא נגיד עליו, נצחק עליו, נגיד לו, תראה איזה ילד, ראית את הילד? איך חינכת את הילד שלך? תראה את הילד הזה, רק רוצה ביסלי. זה לא יכולים להגיד עליו. לא יכולים להגיד עליו את זה. זה בדיוק מה שכתוב פה. אתה לא יכול לדון בן אדם כשאתה לא נמצא בתדר שהוא נמצא, זאת אומרת, האם הוא בנפש הדומם, צומח, חי ומדבר. אי אפשר, אין דיון כזה בכלל. זה כמו ששני אנשים נפגשים, ושניהם מדברים שפות שונות לגמרי. נגיד, לטינית וסינית. מה אתה רוצה מהם? ראית איזה מפגש גרוע היה? למה לא הצלחנו ללמד את הקוריאנים גמרא? תדבר בקוריאנית, אתה תלמד אותו גמרא. לא, שהוא ילמד עברית. בסדר, הוא ילמד עברית. מה קרה לאלה שלמדו עברית, אתם יודעים? מאומות העולם? עקיבא בן יוסף, רבי מאיר, שמעיה ואבטליון. יש לנו רשימה שלמה של כאלה שלא ידעו את התורה ונהיו תנאים קדושים. פשט. מה הפשט פה? שאנחנו יכולים ללמד את זה. זה תורת חיים. כל הרוצה לבוא, יבוא ויטול. זה נקרא בחירה. אני בוחר בחיים. והגר"א, שאלו אותו פעם, מה זה העניין של גרים? מה צריך גרים? הלוא כספחת ישראל. אז הוא הסביר. דבר נפלא. הוא אמר שהקדוש ברוך הוא הלך בין אומות העולם. והציע להם את התורה, ראשי אומות העולם אמר אינם רוצים. הוא אומר, אבל היו חלק שכן רצו. אבל מה עושים שהמלך לא רוצה? אז לא. הוא אומר, כשבא לישראל, כפה עליהם הרכיבי, לא כולם רצו. אז הוא אומר, עכשיו ב-2000 שנה של גלות, יש בירור. בירור. מי שרוצה, נשאר באור. ומי שלא, נבלע בחושך. אז אתם רואים שהכל תלוי במה? ברצון. אבל הרצון זה בירור נפש הבהמי. זה לא בירור נפש המדבר, כי בנפש המדבר יש רק זכות בחירה. והרי אין עניין של בירור רצונות. הרצון שלי כמו הרצון שלך, כמו שכתוב בפרקי אבות. עשה רצונך כרצונו, שיעשה רצונו כרצונך. די, השווינו את הרצון. עכשיו אנחנו ברצון אחד. אבל אחרי שאנחנו ברצון, מה יש לנו? יש לנו בחירה. בחירה למה? בחר אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אתם רואים שם, כתוב שם את המילה בחר בנו, בלשון בחירה שיש בנו. היא זו שתדבק בנו, תדביק אותנו בתורתו הקדושה. אבל אם אין בחירה, אז אין דבקות. מבינים את זה? יש עדיין בירורים, יש עדיין מלחמות, יש עדיין להפריד את האמוץ מן התבן, את הקליפה מן הפרי, יש כל הזמן בירורים. כשבן אדם נמצא בבירורים, אפשר לבקש ממנו שיהיה עכשיו בזכות בחירה? זה כמו שיש חייל באמצע מלחמה. מלחמה, יורים עליך, מה עכשיו? צדי, עזוב אותך מהכדורים שעפים, אין שטויות. כל כדור יש לו כתובת, אם צריך למות, למות, אם לא, לא. שב לך, תפוס לך איזה ספר, תן לי. יש מושג כזה? אפשר בכלל להגיד דבר כזה? מי יכול להגיד את זה? זה שלא היה במלחמה. הוא יכול לתת דרשות מלא. אבל זה קרוב אליו הדבר מאוד, בפיך ולבבך לעשותו? ממש לא. אבל אם אחד היה בקרב במלחמה, והוא יודע מה זה שעת מלחמה, אז הוא גם יודע להגיד מה לעשות עם החיילים בשעת מלחמה, נכון? או עם הציבור. ולכן כתוב, מי שחוכמתו מרובה ממעשה, אין חוכמתו מתקיימת. מה זה מתקיימת? קיום, תכף תראו פה כתוב,
והתמידו בכך כל ימיהם עד אשר עלו למדרגת רוח הקודש. אז יש עניין שההתמדה הזו, שזה נקרא הקיום של הדבר, מה זה? בכך כל ימיהם. איך אפשר בן אדם כל ימיו יכול? כן, אם התעליתי למדרגה שקוראים לנפש המדברת, אז ממילא כל ה-24 שעות שלי פסיק משהו, הכל אליו יתברך. אבל כל עוד לא עליתי למדרגה הזו ולא שמו לי את הסולם בשביל שאני אעלה, או שלא נתנו לי את היד ומשכו אותי בחזרה מהקליפות, אז אני בבירורים נוראים. ותדעו לכם, אדם בן 40 שיש לו בירורים בכל מיני תאוות, הוא אדם מומלל. למה הוא מומלל? כי זה קשה לו כל כך, די, מספיק. בגיל 40, עוד מלחמות, מספיק, שב. תיישב את הדעת שלך, כמו שמביע מרחו, תתיישב בדעתך, תהנה מכל דבר, תברך בכוונה, לאט לאט, הכל בסדר. אז הוא אומר, והתמידו בכך כל ימיהם, הלשון התמידו זה מלשון תמידים כסדרם רבה אמונתך, ותמידים זה היו הקורבנות שהיו מקריבים בית המקדש, בוקר וערב למה? לכפר על ישראל, נכון? התמידים כסדרם זה היה לכפר על ישראל. אז זוהר הקדוש אומר, כשאדם אומר פתאום הקטורת, אין למה משמח את השם שמחה גדולה, למה? כי זה נקרא קטורת, זה האשם, זה האווירים שעולים מהצומח. וכשאנחנו, ברוך הוא ברוך שמו, תמידים כסדרן רבה אמונתך, אנחנו מתמידים, מה זה מתמידים? אנחנו כל הזמן אוחזים בדבר אחד. מתי אפשר לאחוז במידה? רק בנפש המדבר, כי בנפש החי יש כל הזמן דיון וכל הזמן משיכות ימינה, ושם אנחנו נלמד, אתם תראו שיש שם כל הזמן בצד אחד כל הזמן תאוות וחשק הגוף, ומצד שני מידות. איזה איסורים בן אדם עובר כשהוא פתאום נמשך לאיזה דבר ובשכל שלו הוא יודע זה אסור, זה לא טוב, אז מה אתה הולך לשם? לא יכול. אז מה הוא צריך? הוא צריך להידבק בצדיק שהוא בחינת צדיק יסוד העולם, וכל אחד ימצא לעצמו את הצדיק שלו. וראיתי פעם באחד בספרי החסידות, הוא כותב שאדם לא יחפש צדיקים, פירמות שאי אפשר להתקרב אליהם. בן אדם יחפש לו איזה סבא, איזה דוד, איזה מתפלל בבית הכנסת, את הרב שלנו הצדיק והקדוש, להידבק ותשב ותראה איך הוא מתנהג. מה תראה? תראה שהוא רגוע, תראה שהוא נינוח, תראה שבאים אליו עם איזה צרה, הוא משתיק את הצרה, הוא לא מתלהם, הוא לא נלחץ, נכון? כשאתה רואה אותו בהוויית הרוגע שלו, אז מצוין, אז אתה יושב בידו, ואז מה קורה? הוא משפיע עליך מזה. לכן כתוב, יהיו עיניך רואות את מוריך, תסתכל איך הוא מתנהג. למה לשון ראייה? תכתוב, יהיו אוזניך שומעות את דבריו. יהיה אפיך מריח את ריחו, יהיה אתה, הפה שלך טועם את לא יודע מה. לא, יהיו עיניך רואות את מוריך, תסתכל איך הוא מתנהג. אתה יודע למה? כי הוא אצלו, יש בחינה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום. יש דברים שאי אפשר ללמד אותם במילים. זה רק על ידי מעשים, ואתם יודעים שספרי החינוך אומרים מדורי דורות כיצד דרך לחנך את הילדים את הבית, אתם יודעים? רק על ידי דוגמה אישית. כשרואים אותך מתנהג זה יותר מאלף מינים ויותר מספרים ויותר מהכל. התנהגות, עכשיו זה קשה לפעמים, גם אתה יש לך ניסיונות. שים לב, כשאתה נע ממקומך כל השבט שלך נען ממקומו, אז עכשיו תחליט מה אתה עושה. איך אתה מתנהג? הייתי פעם באיזה מקום, שנכנס יהודי צדיק, גדול, וכולם רצו על הפרנצ'ס, לא על הפרנצ'ס, על השולחנות, היו סידורים, ספרים, כולם פעם דורכים על זה. הזדעזעתי. אמרתי, איך אתה יכול לשים את הרגליים שלך על חומש, על סידור? הצדיק הגיע, הצדיק הגיע. יצאתי החוצה, הייתי מקורב שם איזה מישהו. אמרתי לו, אתה חושב שהצדיק רוצה שהילדים, תינוקות של בית רמל, יחנכו אותם שכשמגיע הצדיק מותר לדרוך על ספרי תורה ועל חומשים? נראה לך בשכל?
זה הרצון שלו? אז למה אתם עושים את זה? לא, רוצים לראות אותו. אמרתי לו, יהיו עיניך רואות את מוריך, תן לו להגיע למקומו, תשבו כל אחד במקום בסדר, אתם תראו אותו. אבל עצם זה שאנחנו לא מוחים על זה, אז אחר כך מה הטענה לילדים? מה הטענה לילד? אתה אומר לו, תנשק לסידור, שאתה לומד, נכון? בואו, בסוף הלימוד, תנשק לסידור. למה? חיבור מצווה. אומרים לו, אתה נכנס בדלת, תנשק את הממזוזה, חיבור מצווה. בסדר, חיבור מצווה, תקבל את זה. אבל יש רגע, מה זה חיבור מצווה? אתה תדרוך ותזה ותזה ותבזה וזה נופל על מצווה. לא מעניין כלום. ילד כזה, מה הוא רוצים ממנו? מה רוצים מהנשמה התורה הזו? אבא צועק על הילד שלו. תתנהג יפה עם אמא, אני מזהיר אותך, אתה לא תעשה בעיות. בסדר, אבא. אחרי שלושה ימים, הוא בא הביתה, צורח עליה, מה זה צרחות? משפיל אותה עדפה. עכשיו, מה אתה רוצה מהילד? מה אתה רוצה ממנו? מה הוא אמור להבין בשכל שלו? מה הוא אמור לעשות עם זה? זה נפש החי. כל הזמן המשיכות על ימינה, השמאלה, השמאלה, ימינה. עכשיו, כשאתה נכנס לנפש המדברת, לשכל המחשבי, אז ברוך השם, ברוח אלוקים מרחפת על פני המים, אתה רוצה שיכבדו את אמא? כן, תכבד אתה ראשון את אמא. ותדעו לכם שבבתים, שהאבא מכבד את אמא ואמא מכבדת את אבא, אז הילדים, מבחינה בריאות נפשית, גודלים בבריאות נפשית אחרת. יש להם בריאות נפשית אחרת. למה? יש להם יציבות עץ החיים. כשהאדם הראשון וחווה עברו על מה שעברו, הם התחבו בתוך העץ, נכון? הם התחבו בתוך עץ הדעת. מה הם עשו? ניתקו את עצמם מעץ החיים. אחר כך כשהאדם הראשון עשה תשובה והוליד את שת, אז ממנו הושתת העולם. התחיל שין תף, נסתיימה כבד אותיות, וממנו התחיל העולם. מה עשה האדם הראשון? למד מקין איך חוזרים בתשובה. וכשהוא חזר בתשובה, מה עשה? חזר הביתה, התנצל, המשיך את החיים. לכן יש לנו מצווה לסלוח, כמו שכתוב בעניין ערב יום כיפור, שאדם צריך לבקש מחילה, אז כתוב שהוא מבקש שלושה פעמים והבן אדם לא מוכן למחול, אז העוון עובר על הבן אדם שלא מוחל. למה? באו, ביקשו סליחה, הביאו אנשים, התחננו, אתה לא רוצה לסלוח? אין בעיה. עכשיו אתה תקבל את העוון. תמחל ותסלח, הכל בסדר, מה קרה? אני לא אמחול לו לעולם. זה דיבור אחד הגרועים. מה זה אתה לא תמחול לו לעולם? מי אתה בכלל? אתה תחיה לעולם? עפר. אני לא מוחל. אתה יודע מה אתה עושה? אתה לא מוחל. הבן אדם הזה מסכן, יש לו קפדה. אתם יודעים איזה קפדים יש בשידוכים? על קפדות. מה? לא יאומן, לא יאומן. איך אפשר בכלל לחשוב, לגרום לבן אדם לסבול? ויש לנו רמז בזה, מאוד יפה, במסכת עדויות או נדרים, בנדרים אני חושב. אתם יודעים מה כתוב שם? שתלמיד חכם שביתו יוצאת מביתו, מה הוא עושה? מבטל לכל הנדרים שם. היא נכנסת לבית בעלה, ולא שום נדר. מה אלו הנדרים? אני לעולם לזה, אני לא אסלח לו, אני פה. תמחל ותסלח, מה אתה, מה קרה? אתה רוצה שיסבול באמת? אבל זה רק כשיש דיבוק חברים. ולכן הרי הקדוש בשאר הכוונות אומר, תדאג לחבר שלך, תראה בצורכיו, תראה במחסורו, תראה ברפואתו. אתם יודעים מה כתוב שם? תתפלל על ילדיו. כתוב שם כבר ברי הקדוש, שהילדים זה, חינוך ילדים זה לא מצווה קלה. אז הוא אומר, תתפלל עליו, הוא צריך עזרה. במקום זה, בא ילד שלו עם איזה גופייה או לא יודע מה לבית הכנסת, זז. למה אתה זז? לא מתקרב לך כזה. אתה יודע מה חבר שלך מרגיש באותו רגע? איזה גודל סכין נכנסת פה? למה? ואם זה היה קורה לך, מה היית עושה? היית רוצה שיזוזו? מה, יש לו מחלה? יש לו איזה שחפת או איזה מחלה מדבקת? אני זוכר שהייתי פעם עם הרב, שליטה ברוך השם, וראיתי במו עיניים איך אברך, תלמיד חכם הולך ברחוב, יורק על ילד לפני אולי 25 שנה
עליתי לרב, הייתי מזועזע, דמקי נשמתי. אמרתי לרב, יהיה פה רע מאוד במקום הזה. אמרתי, למה אתה אומר ככה? תראה, כולם פה תלמידי חכמים. אמרתי לו, אם יורקים על ילד ברחוב, הילד הזה יגדל. והוא יגדל, לא טוב. היינו עושים, היה לנו ועד השכונה. כל רבני השכונה היו באים. היו מוכנים להשקיע אלפי דולרים במיגור התופעה. אמרתי להם, למה לא תשקיעו אלפי דולרים בהפיכת החושך הזה לאור? מה יש? אז אנחנו הנהגנו ראשונים, דרך אגב, את הנושא שיש חונך שכונתי. אברך שיודע לדבר עם הבחורים, יודע לקחת אותם, והיינו עושים להם על האש, והיינו נוסעים איתם לפאר, היו שמחים ואהובים, ותשמעו עד היכן הדברים מגיעים. יום אחד, פורים, ישבתי ככה בשולחן, ולא יודע למה, סובבתי את הראש, ראיתי אותם מסתודדים סביב זה רכב. אחד ראה אותי, אמרתי לו, בוא. עלה למעלה, אמר לי, הרב, מה אתה רוצה? אמרתי, אני אגיד לך מה אני רוצה. היום פורים? הוא אומר לי, כן. אמרתי, יש לך מצווה לשמוח. הוא אומר, איך אני אשמח? ילדים ברחוב, אתם לא מאמינים. אמרתי לו, כמה אתם? אמר לי, 8. טוב, מה אתם רוצים לעשות? הוא אומר, רוצים לצאת מהעיר, רוצים להיות בעיר. כי כשהם בעיר, כשאתה בא חבורה, איזה צרות יש. אמרתי לו, כמה עולה כל אחד? אמר לי, 200 שקל. הוצאתי כסף, נתתי לכל אחד 200 שקל. אמרתי לו, תצאו. אחר כך, שהיו צרות, החלתי להגיד להם, בוא, תעזרו לי פה, תעזרו לי שם. היו עוזרים או לא? כן, אתם יודעים שהצרות האלה לא היו מהם, לא היו הם הבעייתים. אותם אלה שרצו להרביץ להם מכות, הם היו בצרות. אז למה עכשיו הם באו לעזור? בגלל ייחוד הלב אבות. ציבור זה צדיק בינוני רשע. אם אין רשעים בציבור, יש רשעים בציבור, אל תדמיינו. וצריך לקרב את הרחוקים, כמו שכתוב בתפילה ובנעילה. נותן יד לפושעים. למה לא נותן יד לצדיקים? כי הצדיקים כבר צדיקים, מה יש לתת להם יד? ראה, אנוכי נותן לפניך היום. אין לו בעיה, הוא בחרת בחיים. ודאי שבחרתי, למה? כי אני גם בנפש המחשבי. אז ודאי שאני יודע לבחור. אבל אלה שלא יודעים לבחור, אותם תקרב. מה תקרב? את אלה שיודעים? וכשמקרבים אותם, תדעו לכם. כתוב במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. זה לא אני כתבתי ולא אני אמרתי. למה זה כתוב? כי על זה העבריין, שנקרא כאילו עבריין, אין עבריינים, כולם צדיקים. הוא צלל במעמקי הכלי, ותפס שם ניצוץ שלו, שאנחנו בחיים לא היינו מעיזים להתקרב לאותו מקום. ואמר שם קריאת שמע, אמר שם ברכה, אני לא יודע מה הוא עשה שם. מיד חונה מלאך השם סביבה, סביב ליריעה וחלצה. זה זוהר מפורש דרך אגב, שכתוב שם כשאדם נופל בקליפות בגלל שהיצר רע הייתה אותו ונכפה עליו, כתוב שהוא צריך לקרוא אבא, רק אבא. הוא אומר, אבא, מן המצא קראתי, אבא, מרחב ענני, איך? חונה מלאך השם סביב ליריעה וחלצה. זה זוהר מפורש. למה? כי הצדיקים לא נכנסים למקומות האלה, זה ברור שלא. והקדוש ברוך הוא רוצה לתקן את כל העולם במלכות שכן, נכון? אז זאת אומרת שכל הבריאה צריכה תיקון. אז יש חלק שמתקנים בזה שאנחנו יושבים כאן בישיבה ולומדים ברוך השם ומעלים ניצוצות ברמה של מוח המחשבי, ויש כאלה שהם במוח בנפש הבהמי, גם הם צריכים לעלות ניצוצות, ויש כאלה שבנפש הצומח, ויש כאלה בנפש הדומם, הכל בסדר. אם אנחנו כולנו מאוחדים, או... לזה הזוהר הקדוש קורא, יש גאולה פרטית ויש גאולה כללית. הגאולה הכללית, אל תעוררו את האבד שתכפץ, הקדוש ברוך הוא יבוא יום. יש רגע כזה, אנחנו לא שולטים ברגע הזה, בורא עולם יגאל את עולמו, זה שלו, זה לא שלנו. אבל גאולה פרטית, על זה הקדוש ברוך הוא ישאל, נסעת ונתת באמונה? מה זה האמונה הזאת? נסעת ונתת זה עם חברך, נסעת ונתת זה לא אתה לבד.
האם עשית את זה באמונה? מה זה אמונה? א', מ', נ', כמה זה צדיק א', כמה זה צדיק א'? ייחוד, אבל היה נו. נסעת ונתת באמונה? החילופי דברים שהיו לך עם חברך הביאו ביניכם לאהבה, לאחווה, לשלום, לראות? או שמה החילופי דברים שהיו בינך לבין חברך הביאו לפירוד ולשנאת חינם? זו שאלה ששואלים למעלה. הרב שך, זצ"ל, פעם אמר, הוא ראה את המצב, אתם יודעים, הוא מאוד חרה לו. אתם יודעים מה הוא אמר? צאו בבתי כנסיות, הוא הוציא את התלמידים שלו מהכולל, הוא אמר אחרי צהריים, כל אחד ילך בכל גוש דן, צאו לבתי כנסיות ותאמרו שם דבר תורה בין מנחה לערבית. כך הוא התחיל. הוא אמר בין מנחה לערבית, תעמדו, תגידו איזה דבר תורה, איזו הלכה. ונהיה מזה, אתם לא יודעים ככה. אנשים לא מכירים את אזור המרכז, אבל נהיה מזה כמעט אין בית הכנסת שאין שם דמות של רב. מה זה? ייחוד. נכון? לקח את התלמידים שלו מהישיבה, שזה אברכים מצוינים, ושלח אותם לאן? לשדות, למחוזות, רחוק. ושם מה הם עשו? הם הפיקו מעצמם את הדברי תורה באופן כזה, שנהנו בני האדם מהתורה שלהם, ונהיה מזה דברים נפלאים מאוד מאוד. אז רואים שהתכלית היא ייחוד ציבור, הציבור צריך להיות באחדות. והרי הקדוש בשאר הכוונות רק במקום אחד אומר, יתקן אותי הרב, נכון? במקום אחד הרב אחד, מה אומר? שבמקום שיש שנאה אסור להתפלל. ולומדים את זה מאיפה? מלכות נשיאת כפיים של כהנים. כהן שיש לו שנאה או ריב עם מישהו בבית הכנסת לא יכול לעלות לדוכן, צריך לצאת החוצה מהבית הכנסת. מה זאת אומרת? יברך כמו ישראל באהבה, אין לך אהבה איתו, איך תברך אותו? אנשים רוצים ברכה בבית, רוצים ברכה בעסקים, רוצים ברכה. תהיה באהבה, אהבה זה אחדות. שב נושא ונותן באמונה, עזוב אותך מלגנוב אותו. מה זה יעזור לך שגנבת אותו? אז צחקת עליו, לקחת עליו מיליון שקל, ו... עכשיו יש לך בן אדם בקליפות, מה זה קליפות? יצרת בן אדם בכעס, בצער, בקללות, במה? בקפדות. מה? אז אתה נהנה ממיליון שקל. מה עשית עם המיליון שקל הזה? קנית בית? בבית הזה יהיה נגעים. כמו שכתוב שמביאים את הכהן, אתם יודעים מה הוא אומר שם בתנורה? לא מדברים על רשע שעשה את זה, מדברים על תלמיד חכם. הוא תלמיד חכם, לא רשע. איך תלמיד חכם? יש לו נגע בבית. לא אני כתבתי את המשנה ולא את הבתנורה ברוך וברוך שם. ולכן עיקר, ואני אומר לך את זה, כי ברוך השם עכשיו אנחנו קצת גדולי ישראל עם הספר הזה של תורת הנפש, מבנה הנפש, חובה שבן אדם ילמד את זה. חובה, למה? יתגדל מזה. יהיה לו טוב בבית, יהיה לו טוב מהחיים שלו. יהיה לו שמחה, יהיה לו דבקות בהשם יתברך. לכן צריך ללמוד את זה. אז אמרו לי, הרב, אלו דברי קבלה. אמרתי, לא, לא. אלה דברי מוסר מתוך דברי אמר חובה אבי הקדוש, פה הזוהר. זה מוסר. מה זה מוסרות? לשים לעצמנו כאן בשני הצדדים ככה מחסום כדי שנהיה בדרך הישר ולא כל הזמן ניתן לימין או לשמאל. זה התכלית, נכון הרב שזה התכלית? נכון או לא? אומר כאן ואינם כמלאכות המותכת כי הם תועלת להכין מזון לגוף עצמו, אשר הם מכוח המתעורר. ומתי הגוף צריך למזון? רק כשיש לו רעב, נכון? איך אומר הרמב״ם שם? מתי תאכל? מתי שיש לך רעב? כשאין לך רעב, אתה לא צריך לאכול, כי זה אכילה גסה. אבל כשיש לך רעב, תאכל. הנה, מכוח המתעורר. הכל תורה אחת. והמחשבי הוא לחשוב איך יעשו אלו המלאכות החיצוניות לגוף, אך העיוני אינו אלא להזכיר צורכי הנפש לבדה, והוא להכיר, תקשיבו היטב, דברי אבי, להכיר חוכמת הנפש כמו חוכמת התכונה והטבעים. לא אני כתבתי את זה.
למה חייבים להכיר בחוכמת התכונה, בחוכמת הדברים? בשביל לדעת איך לפעול. אני רוצה לדעת איך לחיות. וזה מה שכתוב, שיהיו מעשיו מרובים וחוכמתו. על זה מדובר. שאני אבין, אני רוצה לדעת איך אני בנוי, איך הנטיות, איך הכוחות שפועלים בי, אני רוצה לדעת. אבל אם אני לא יודע, אני כמו חייל בשדה קרב, בלי כלים. איך תלחם? אבל כשאני יודע, אלו הכלים החזקים ביותר. ותדעו לכם שבכל העולם, ברוך השם, הולך ומתפתח כל העניין הזה של לדעת, וידעת היום ישירות על יומך, ואנשים מקבלים כלים ומתעלים בזכות כלים. פעם שהיו גומלים אנשים מכל מיני כפיות, אתם יודעים מה עושים להם? הם מכניסים אותם לחדר, סוגרים, נותנים תחת לדלת אוכל ושתייה, ונותנים להם שם לסבול סבל ולצעוק, עד שהם היו נכנעים, היו יוצאים קבועים. קבועים היו יוצאים, זהו. אין לו יותר כוח המתרון. אבל בדורנו, ברוך השם, שרבתה דעה, מתרבה הדעה בדורנו, אז בקלות אתה מדבר עם בן אדם שיחה אחת, והוא משנה את כל ההתנהגות שלו. למה? כי נתת בו דעת. נתת בו חוכמה, וחוכמה זה כוח מה? מה? זה 45 אדם. נתת כוח לאדם להיות אדם. מתי הוא אדם? רק כאשר הוא בנפש המדבר. שהוא בנפש החי, הוא עוד לא אדם. אז יהי רצון בעזרת השם, אנחנו נתחיל. השם ישמיר ברכה, ונעבור, כן יש לנו את הזמן לעבור בדברי העץ חיים. שער ענו, פרק א', וסיימנו כאן בעניין הבילון. אנחנו 1, 2, 3, 4, 5, 6 שורות מלמטה. בייחוד השלים בשם כל ישראל. ברוך הבא, אדוני, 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 כל עניין. מה אומר כאן? כי הבעלי חיים באים מיסוד האש, ולכן אוכלים בסוד אש אוכלת, והמדברים הם מיסוד המים. מיסוד, כי לא ימטיר השם גשם עד שהיה אדם שביקש את זה. אז פה אנחנו רואים שכשאנחנו לוקחים את הארבעה יסודות, כן? עפר, מים, אוויר, אש, אמר חוקן, במקומות אחרים בספר יצירה זה לא כתוב ככה, אבל כאן מרחו צריך להבין את הדברים שלו, למה הוא אומר את זה ככה, אבל מרחו כאן אומר שהבעלי חיים באים מיסוד האש. השאלה, זה קשה, נכון? שלא הנשמה זה אש. אז מה עכשיו בעלי חיים נשמות? אין להם נשמות. נו, מה אומר כבודו? אבל כשאתם יודעים מה לעשות, איך לא יש? איך אתה אומר, בעלי חיים באים מיסוד האש? בעלי חיים באים מיסוד המים. באוויר בכלל. נכון? זה גם מה חיים יושב, זה דבר. אחרי זה אומר, חיים במשב, בפרק פיום, אומר, החיים מיסוד האוויר. מה? אומר, החיים מיסוד האוויר. נו, אבל חי איזה חי? ואיזה בעל חי? מושיע, זה לא פשוט. זה אומר, תכף אני אסביר לכם. כי הבעלי חיים באים מיסוד האש. אש או מים? אש. כתוב אש. ולכן אוכלים בסוד אש אוכל. והמדברים... כתוב בחיות כתוב השור. כן? אבל הוא לא מדבר פה על בעלי חיים. אבל כביכול. לא קוראים להם בעלי חיים. קוראים להם חיות הקודש. לא קוראים להם בעלי חיות הקודש. חיות. יש תנועה. זאת אומרת, הבעלי חיים באים מיסוד האש, ולכן אוכלים בסוד אש אוכלת, והמדברים הם מיסוד המים, בסוד, כי לא המטיר השם על הארץ עד שלא עמד שם בצלילה, נכון? בוא את זה באדם המשך. אז מה רוצה? זה לא הולך כמו שהולך תמיד.
אנחנו יודעים שיש נפש הדומם, זה המינרלים. יש נפש שהצומחת, זה הצמחים. יש נפש המדבר, החי, זה בעלי חיים. ויש נפש המדברת, זה בני אדם, כן? עכשיו יש לנו דומם, צומח, חי, מדבר. יש לנו עפר, מים, אוויר, אש. אז אם נשים את כולם בסרגל, אנחנו נראה שהדומם בא ממה? מן העפר, והוא נפש הדומם. הצומח בא ממה? מנפש הצומחת. ומה הוא איתו? הוא יש לו את המים. הצמחים חיים ממים. אחר כך יש למעלה מזה החי, זה בעלי חיים. הבעלי חיים הם כנגד אוויר, כי אי אפשר לחיות בלא אוויר, נכון? והם נפש החי. ואחר כך המדבר הוא מיסוד האש, כי הדיבור שיוצא לנו מהפה זה אש אוכלה אי. ומה? מה? הבל יוצא מפיו, זה אש, יוצא מהלב. זה ממש אש. תראו, אם תעשו מיד, כף יד, תעשו ככה עם פה קטן. תראו שיוצא אוויר קר. תעשו פה גדול. עכשיו חורף, יוצא אוויר חם. מה קרה? איך האוויר פה מתחמם, מתקרר? מה הולך פה? יש פה יסוד, יש פה איזה סוד. שיש בי גם כוח הקירור וגם כוח החנום. עכשיו נשאל, מאיפה בא הכוח? אתה צודק, אבל זה לא אותה כוונה. ראית? אותו לב, אותן ריאות, אותה נשיפה, שיזון, יכול לצאת פעם חום ופעם חום. עכשיו קר לנו בחוץ, אז אנחנו מוצאים חום מבפנים. בקיץ חם לנו בחוץ, אז אנחנו מוצאים קור מבפנים. אז האדם יכול להיות לכאן ולכאן. אם כן, הבן אדם יכול להיות, כתוב, כשעולים, עולים למעלה מן המלאכים, וכשיורדים, יורדים למעלה מהבעלי חיים. כשאומרים על, על אדם, יש לך התנהגות בהמית, אני מצטער לומר לכם, אבל אם יסתכלו בבהמות, לא מתנהגות כמו האנשים האלה. אז מה אתה אומר לי שהיא התנהגות בהמית? עוד לא ראינו בהמה עושה את הדברים שהם עושים. כי יורד מתחת. התודעה שלו מתחת, לאן היא יורדת? לשחור, לקליפות. וכיוון שהיא יורדת לקליפות, שם יש כל מיני דברים ש... מי שלומד ספרים, אז הוא יודע שקליפות מתנהגות בכל מיני דברים. ודרך אגב, אתם תשימו לב שרוב הספרים של מרחו לא מדברים מדי הרבה משם. הם אומרים, דע זה לעומת זה ברשם. וכל זמן מדברים מצד העלייה, מצד אור. הם לא מתחילים לפרט וכו'. ויש ספרים. צריך להיזהר מהם מאוד. בירור, מה זה, איך זה נראה, וכמה ראשים, וכמה זה, וכמה זה, מה אתה לומד את זה? כתוב, המתאבק עם נבל מתנבל, מה אתה מתעסק את זה? עזוב את זה. אני יכול לעזוב את זה? אני נכפה. ואז יוצא שהתומעה משתמשת באדם לצורכה. אז מה הוא, אדם חופשי? הוא אדם מסכן, אנוס. וכתוב בגמרא, אנוס, רחמן הפטר. תראו איזה לא. הקדוש ברוך הוא אומר, הוא אנוס? פטרתי אותו, מה? פטור. למה הוא פטור? הוא אנוס, מסכן. אז אנחנו באים ומקטרגים על האנוס, רחמן הפטר. לקחנו את מקומו של הקדוש ברוך הוא חלילה וחס. עכשיו אחד מה זה, אחד מאוד מפורש. זה לא שבקורס מתוך תאווה, קרוב לאונס. הוא נשלט, רבנו. אור החיים ידע זוהר. ברגע שהוא נכפה, הוא נשלט. וברגע שהוא נשלט, הוא לא אדם, הוא לא הוא. מבחינת שוטר, אוקיי? שוטר הוא כבר חיים בצורה. כולו תדע. לכן נקרא בר דעת. מה זה בר דעת? בן של הדעת. פסיק לדעת. פסקתי. אני הבן. מי זה בן? זה. ומי זה דעת? בן זה תולדה. דעת. זה חוכמה, בינה, דעת. וזעם מתחבר לזה. ולכן בתפילין של ראש, אנחנו מחברים מפה, כתר, חוכמה, בינה, דעת. ואיפה זה יורד? הרצועות צריכות לרדת. דרך אגב, תסתכלו בבקשה
משנה ברורה, ובדי ככה בדברי הארי, הרצועות של היום שיורדות עד למטה, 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 זה לא פשוט בכלל. למה זה לא פשוט? כי הרצועות, הרי הקדוש אומר בשער מאמר רשב"י, שיש כוח בעור של הרצועות להוליך את הדעת. ולכן אנחנו אמורים לתת אחד בטבורה דליבה ואחד בטבורה דגופה. אנשים מורידים את הרצועות היום עד מתחת ליסוד. זה לא פשוט. לא? תסתכל במאמר שכותב בעל משנה ברוכה. איזה שיטות יש בזה? שאתה תוריד עכשיו את הרצועה מצד שמאל יותר ארוך מרצועה מצד ימין? אין איזה שיטות. זה לא, אבל יש איזה אורך שכתוב על בגלל... אבל איפה כתוב הרב שאתה יכול להוריד את הרצועה של צד שמאל מתחת ליסוד? איפה זה כתוב? זה בעיה אחרת. נו? וכולם הולכים ככה. מה קרה? רוצים למכור רצועות. זה משנה ברורה, זה לא אני עכשיו בא אליכם עם איזה חידושים. תורה. לא, הכל בסדר, אתה הולך לבית הכנסת, אתה רואה כולה ככה. דרך אגב, יעיד הרב הצדיק שלנו, שלפני 30-40 שנה, לא היו עושים הרב ככה כולם? הרצועות היורדות עד למטה? מה פתאום? לא היה אחד שהרצועות שלו יורדות מתחת ליסוד. מה זה הדבר הזה? איפה המציאו את זה? אבל היום כולם הולכים ככה. אז מתביישים, תראו מה קרה. מתביישים לחתוך את הרצועה למידה שלה, למה? אם היו לומדים הארי שם אמר רשב"י, היו מבינים שהרצועה מוליכה, האור הזה מוליך מידע מהדעת אל זר, ויסוד דבינה נגמר כאן, ויסוד דאהבה נגמר כאן, אז איך אתה רוצה להוריד אותם למטה? אבל אם אדם הולך ככה, אומרים תראה את המשונה הזה, מה קרה לו? מסכן, לומד קבלה, רחמנות. מסכן, אין לו, מסכן. בוא נרחם עליו, רחמנות. אתה פותח להם משנה ברורה, ואומרים לך, לא, זה לא נהוג. זה לא איזה מנהג בעלמא. היה פעם, היום לא. המשנה פעם. ותדעו דבר, שכתוב שאדם חייב לדעת, כמו שאומר הרב"ד הקדוש, בתחילת ספר יצירה אומר, שאדם מתוך גופו ילמד את החוכמה אחר אורי נקפו זאת, נכון? ומבשרי איך זה אלוקה, וכמה פעמים אנחנו חוזר על זה, ומבשרי איך זה אלוקה. אז תדעו, שבהתפתחות הבלד, המוח של הבלד והאור והמעטפת מתפתחים כאחד. התינוק, הבלד הזה, כשהוא מתפתח, העובר, בתוך הבטן, המוח והאור מתפתחים כאחד. אומר הרי הקדוש, לכן הרצועות של אור מוליכות את מה? את מה שכתוב בתפילין. ולכן כששמים פה את התפילין בקבורת, זה בגלל שהמידע שפה יכול לקפות את היצר שפה בזרוע. זה הכל דברי אלוקים חיים. אבל אם אתה לא יודע, אז איך יהיה לך משמעות? ראיתי פעם אחד, הולך בבית כנסת, סובב את הרצועות. עצרתי אותו, אמרתי לו, צדיק, מה שלומך? אמרתי, בסדר, אמרתי לו, מה קרה לרצועות שלך? אמר לו, אני התרגלתי את זה. אתה יודע את כל התפילה בעל פה, אז... מה זה קוקיות? מה זה פה חבל של ילדים? מה עושים? חיסרון בדעת. ואם לא דע, אז רע. תדעו לכם, אין באמצע. אם לא דע, אז רע. זה הנפש הבהמי. או אני יודע, או אני רע. תן לו יוד ברש, בגב, מה תקבל? רש הופכת לדלת. מי אומר את זה? הארי הקדוש פה. אתם תראו, בהמשך הוא אומר, תהפוך את השין דלת לשין דלת יוד. איך? רק על ידי חוכמה. רק על ידי חוכמה, רק על ידי לימוד. אפשר לרומם את בני ישראל עד רום כל המעלות. אפשר לקחת בן אדם שנראה לכם הכי פשוט, הוא יכול להתרומם ולהתעלות עד רום כל המעלות. אתם יודעים מה מדובר? אין בן אדם בעולם שאין לו סולם מוצב ארצה וראשו מגיע שמיימה. אין כזה אחד, הוא לא נולד, הוא לא יכול להיוולד. רק מה הבעיה? האם אלה שהיו לפניו הראו לו את הדרך,
אם הם יראו לו את הדרך, כמו שאני קיבלתי מהמחביז הצד, קיבלנו דרך. עכשיו אנחנו מעבירים את הדרך, נותנים זה לזה באהבה, ומקבלים זה מזה באהבה. אתה מקבל את הדרך ומוסר את הדרך. לכן בעם ישראל זה נקרא מסורת. מסורה, מסרתי לך. מה מסרתי לך? מסורות. אני מוסר לך את מה? את הגבול. תדע לא ללכת לא ימינה ולא שמאלה, תלך ישר. מדי פעם נופלת המסורה. אם יש לך סוס והמסורה שלו נפלה, אתם יודעים מה קורה לסוס? במקום שהמסורה נפלה הוא מושך כל הזמן לשם. למה הוא מושך? כי הסוס רוצה לאכול. מה הוא אכפת לו עכשיו? לרוץ איתך. אבל אם תשים לו את המסורות, הכל יהיה בסדר. מה שאתה רוצה ללכת בדרך הישר, כן, סדר את המסורות. וזה מה שנאמר בחז"ל, בעניין התשובה, הרגל נעשה טבע. אתה רוצה לשנות את הדברים? תשנה את ההרגלים. מאוד פשוט, אתם לא מאמינים כמה זה פשוט. קשה לי, נכון. פעם זכיתי ללמוד, ספרתי לכם, אני חושב, ראשית חוכמה. המורי זצ"ל אמר לי שראשית חוכמה זה ספר יסודי בעבודת השם, זה יסוד. דרך אגב, רוב הראשית חוכמה זוהר. רק הוא סידר את זה לפי נושאים, לפי... אז אמרתי לו, אתם יודעים שלושה ספרים ככה? הייתי צעיר, אמרתי לו, מורי חיים, כל זה נלמד. אמר לי, כל זה נלמד. איך נגיד? אני אפטר מהעולם ולא אסיים. אמר לי, לא, יש קליפה שמונעת אותך. מי זה? הוא אומר, הכריכה. תפתח את הכריכה ותתחיל. אז עשיתי לי הרגל. הוא אמר לי, לפני שאתה הולך לישון, רבע שעה, תלמד. פעמיים סיימנו, מתחילה בת. ראשית חוכמה צריך ללמוד עם מישהו, לא ללמוד לבד. יש שם שערים שצריך להבין אותם. אמרתי, את כל זה? אמר לי, כן, את כל זה. איך מתחילים? נותנים זה לזה באהבה, קח, תלמד, בני, מה קרה? אני אלמד איתך, תלמד, תתחיל. עוד דף, עוד דף, עוד דף, אתה לא מאמין, בסוף נגמר פרק, נגמר ספר, נגמר זה, מתחילים עוד ספר, עוד אחד, עוד אחד. איזה תענוג, בן אדם בסוף יש לו בפנים מאגר אינסופי של מה? של נקודות אור. אז הוא יכול להתלהב ולהתלהב. לכן, הדרך להסביר פה, כי הבעלי חיים, אומר כאן, עיין לקמן, פרק י', פרק י"א, להפך, כי הסדר הוא ארמה. אוויר רוח, מים עפר. והם כסדר לצמח, דומם צומח חי. אז אתם רואים שגם הוא, אני חושב שזה השושן. אחד המפרשים הגדולים. איך הוא ידע את כל מה שהוא ידע, משהו. אני אזכר תכף, שכל לא. אז הוא כותב פה, אבל אתה רואה שזה יש גם להפך. אז איך קרה פה? למה הוא כותב את זה? מה, הוא הופך את עצמו? נו, מה הרב הוא? תחשוב. למה רבי חיים ויטל מקדים את הבעל חי לאדם? למה? מה קרה? אפשר ללמוד את זה. כתוב בספר יצירה שאכן יש עפר, מים, אוויר, אש. אלו היסודות שיש. אש, אור, אוויר ומים זה אמש, ועפר זה הקליפה של אמש. הקליפות שלהם, ככה. הרעבד שם. עכשיו מה קרה פה? במקום שבו אנחנו עומדים כרגע בלימוד, כן? לא להתבלבל. ברגע הזה שאנחנו עומדים בלימוד, הוא הפך את החי, את הבעל חי למעלה מהאדם. נכון? מה הוא עשה? הוא לקח את הבעל חי לאש, ואת האדם השאיר אותו באוויר, במים סליחה. הוריד אותו בכלל, נכון? והמדברים עם יסוד המים. אז תראו, עפר, מים, אוויר, אש. אמרנו שהאש זה אדם. האוויר זה בעל חי, המים זה צומח, והעפר זה הדומם. ועכשיו הוא הפך לנו את שתיהם. הוא לקח את הבעל חי, סליחה, את הבעל חי שאמור להיות כאן, הוא הביא אותו לאש,
ואת האדם שאמור להיות כאן, הוריד אותו למים. זאת אומרת שהצומח עבר לאוויר. נכון, מה קרה פה עכשיו? אפר זה הדומם, האדם זה המים, הצומח נהיה אוויר, והבעל חי נהיה אש. נכון, זה מה שקרה? למה רב מתקשה? לא מתקשה? עכשיו תסתכלו. אני אדבר קודם כל על הצומח, שיהיה לנו קצת קל. תדעו שלצומח יש תפקיד מהותי בבריאת העולם. התפקיד של הצומח זה להפוך את החמצן לדו תחמוצת הפחמן, ולהפך. ביום הוא לוקח את דו תחמוצת הפחמן, זה הפליטה של האדם, והופך את זה לאוויר מחדש. ובלילה הוא לוקח את החמצן שאנחנו נושמים ופולט דו תחמוצת הפחמן. מי זה? הצומח. אם כן, אתם רואים שבראייה מסוימת של הבריאה ודאי שאפשר להניח שהצומח מטפל במה? באוויר. ואין זו שגיאה, כי זו מציאות. הוא הריאה של הפה. הוא ריאה, ריאה, כמו שאתה אומר. עכשיו יש מקום אחר. מה קרה לי שהאדם נפל לי למים ולא נשאר לי באש? נכון, זו השאלה. כן, לאט לאט אני אזיז אותה. עכשיו ברמה מסוימת של תודעה, כתוב מן האפר באת ולאפר תשוב. זאת אומרת שבאמת האדם דבוק לאפר. עכשיו, מה זה דבוק לאפר? במדרגות האלה גם התיקוני זוהר אומר שכל מדרגה זה שכבה, ולכן נראים הדברים כפי שהם נראים, אבל כולם כלולים מארמה. עכשיו הוא אומר, אם הוא מן האפר באת ולאפר תשוב, והצומח עלה לאוויר, אז לא נשאר מקום לחי אלא להיות באש. אדם עלה במים. לא. האדם איפה הלך? במים. כן, אבל המים דבוק למה? באפר. אפר. באפר, לא עלה למים. איך הכל קרה? אני אגיד לך למה. איך הכל קרה בתהליך? בהמשך התהליך? תקשיבו מה קרה. הוא אומר בתיקון, בשערי קדושה, הוא אומר שתעבוד באיזו דרך הזה? מים. אז מי זה האדם שפה? בעל תעבוד. כי המדבר זה האדם. זה, אמרתי לך, כשלומדים תארי, תלמדו את השפה שלו. המלכו, יש לו שפה. הוא לא יכול להגיד עכשיו משהו אחר. הוא חייב להגיד, המדבר. כי הוא אמר, מה הוא אמר? האפר, הצומח, החי, המדבר. עכשיו מה אתה רוצה שיגיד? חייב להשתמש באותה שפה. אז הוא אומר, המדבר, שמתי אותו במים. למה? כי בשערי קדושה הוא כותב שאדם שהוא בעל תאוות, מה הוא? בדרגת המים. הנה הוא פה. אם הוא דרגת המים, אז הוא דרכו ולאפר. והצומח, אמרתי לכם מה הוא עושה? הוא יוצא החוצה למקומו, לאיזה מקום יש לו אחר כך? אווירים. מה הוא עושה באווירים? באמת במציאות הצומח, מטפל באווירים, ריאת הכדור. עכשיו נשאר לנו שהחי באש. בעצם שהוא עדיין נמצא בתהליך, אז גם הצמחים עליו, גם בעל החיים עליו. מצוין. על זה נאמר בקין, שאמר לה הקדוש ברוך הוא, פן יפגעוני. נכון? ואז השם שם אות קין, אות לקין הוא שם. אתם יודעים מה השטות שבעולם? שאומרים אות קין, חלילה לשלילה, נכון? אומרים משלם אות קין. לא, אות קין זו הייתה אות על המצח, שגרמה לכל בעלי החיים להירתע ממנו ולא לגעת בו. אז הקדוש ברוך הוא שמר על קין או הרג את קין? שמר. איך הוא שמר עליו על אדם, השופך דם באדם, דמו ישפך? מצוין. תשובה. מה זה תשובה? שוב? את האפר הוא הוציא ממנו את האור והשאיר אותו לאש. זה דרך אגב כל מה שאתם רואים, החשמל הזה שאנחנו זוכים ללמוד ביום, בלילה כמו ביום, אז החשמל הזה אנחנו נלמד בארי, אתם תראו דברים נפלאים, אנחנו כותב אז בזמנו את כל המציאות הזו בצורה פשוטה, הוא מביא את זה דרך אגב, השורש של זה ברעבד על ספר יצירה, שם השורש של הבא. אז יש לנו פה מצב שיש לנו עכשיו מנח איך להסתכל על משהו להתדבר. תשמעו טוב, בשאר ההקדמות אומר מרוך בשם הארי הקדוש
שכל אלה שהיו לפניו ופרשו את הזוהר, שגו. נכון שהרב גמות אומר את זה? למה שגו? כי לא היו מדברים מאותו מאמר במקום שבו נמצאים האורות. האם מדובר באור מקיף, האם מדובר באור ישר, האם בעולם עשייה, בריאה, יצירה, מה מדובר פה עכשיו? עכשיו, אם אתה מדבר בלשון המאמר במקום שבו הוא אומר, אז אתה ודאי מבין. ולכן הוא כותב, אלה שהיו לפניי, הריקו אותי בעצמו, שגו. אתה יכול להגיד, גדולי עולם שגו? הוא אומר, זה לא שהם שגו. הם התייחסו למאמר בעולם יצירה, עם כלים של עולם עשייה, תגידו לי אפשר? זה כמו שבן אדם בא לקחת בורג, לחבר שתי יחידות עץ, ובמקום להשתמש במברג, הוא לוקח פטיש. מה, ייכנס הבורג? יכול להיות שייכנס, אבל השתי יחידות עץ ייפרדו. תשתמש בבורג בשביל, במברג בשביל בורג, תשתמש בפטיש בשביל מסמר, ותשתמש בצווח או בקטר בשביל לחתוך. כלי יהודי. מה? יהודי. נכון? מה זה יהודי? שיש לו יהוד. נכון. מתי אתה יודע מה הייעוד של דבר? רק כשאתה לומד מה הייעוד שלו. אז הדבר הכי חשוב שלומדים כאן זה שכל בן אדם באשר אתם רואים אותו הוא כלול מארבע, הוא כלול. עכשיו השאלה מה יש לפנינו. אם יש לפנינו חי שמדבר ככה, אז אתה רואה שהבן אדם הזה מסכן, הוא תפוס בתאבות כי המדבר שלו במים. אז מה אתה רוצה ממנו? הוא שבוי. אתה רוצה באמת לעשות נחת לקדוש ברוך הוא? תבדה אותו מן הקליפות, נראה אותך. אבל בשביל לבדות אותו מהקליפות, אני חייב, מה לעשות? מה בן אדם עושה כשהוא עושה פדיון שבויים? מותר לו לעבור על עבירות. ואז הוא אומר, רגע, אני אעבור עבירה בשבילו? מה פתאום, בחיים לא. התורה הקדושה כותבת לנו, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא, מיד אחר כך ואהבת לרעך כמוך. שכתוב שם לא תישא עליו חטא, אומרים שבכדי להוכיח בן אדם, אתה צריך להיות בדרגה של אהבה, שאתה מוכן שאת כל החטאים יבוא עליך בשביל לתקן אותו. וזה מה שאומר רבי ישמעאל במסכת נגעים פרק ב', אומר ישראל כאשכוריים ואני כפרתן. מה הוא אמר? הוא אמר ישראל הם לא לבן ולא שחור מסכנים, אבל אם אני אבדה את כל השחור, מה הם יהיו? צחים כשלג. מי עוד אמר את זה? ובזה נסיים. רבי שמעון בר יוחאי, מסכת סוכה, דף ממהי עמוד ב', מה הוא אומר שם? יכול אני לפתור את העולם, אני לבד. איך הוא פתר את העולם? הוא אמר שהוא נושא על עצמו את כל החטאים של בני האדם מזמנו ועד בו משיח צדקנו. אתם מבינים מה מדובר? איך בן אדם אומר דבר כזה בכלל? אני יכול לפתור את העולם. איך נקרא לפתור את העולם? אני לוקח על עצמי את החטאים. הוא לא אמר אני יכול לפתור את העולם בזה שאני אדאג שימדו זוהר בכל מקום. הוא אומר לא, באחרית הימים יתגלה הספר שלי. אלו התלמידי חכמים שאנחנו חפצים בעיקרם. איך רבי שמעון ברוך הוא, אותו רבי שמעון ברוך הוא שאומר שהוא לוקח את כל החטאים של עם ישראל בכל הדורות, הוא זה שאומר שמי שעובד בברכות שם עם רבי ישמעאל ושניהם, למה מתדיינים בדיון ההוא? כי אתם רואים שזה שני התנאים היחידים בכל המשנה שאומרים אנחנו לוקחים על עצמנו. איזה גבורה של צדיק. אומר אני כפרתן, אני. ועל זה נפסק להלכה שנפטר אביו או רבו, מה אומר? בשנה ראשונה אני כפרת משכבו. מה זאת אומרת כפרת משכבו? מה, למה? כי אם יש עליו חטא וכרגע הוא כבר רק נשמע, איך הוא יתקן עוון? אם יש עליו חטא, אני אתקן את החטא שלו. כמה סיפורים מסופר מכל הדורות שבאו צדיקים ואמרו לתלמידים שלהם או לבנים, תלך לשכן ההוא, אני לא יכול להיכנס במחיצה של מעלה. למה? כי לקחתי ממנו 2.5 שקל ועוד לא החזרתי. היו מעשים גם בדורנו. והלכו לשכן, שאלו אותו, תגיד, הוא באמת לקח ממך? לא, ויתרתי לו מזמן. אבל בהתחלה ויתרת?
לא, לא הבנתי למה, לא בא לתת לי, מה זה? מה יש פה? מחיצה, כך. מחילה גמורה. ולכן כתוב בהלכות תשובה, שאם הוא פגע בנפטר מה יעשה, ילך על קברו, יבקש מחילה בעשרה, יגיד קדיש, ונגמר הסיפור. זה עולם הבא, מה שאני אומר לכם, זה עולמך תראה בחייך, איזה תענוג שהכל אפשר לבוא לידי תיקון. יש תענוג יותר גדול מזה. במקום לעשות מחיצות כל היום ולהפחיד אותנו מהקדוש ברוך הוא, למה? כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך, מה שהוא אמר פה, בלבבך, פה פה פה, והוא בפיך, ועל זה המשנה אומרת, מי שפי ולבו אינם שווים, אל תיכנס לבית המדרש, לא צריך, לך, תסדר את העניינים שלך. פיך ולבך שווים, בוא, תוכל ללמוד, תוכל להתענג, תוכל להתעלות, איזה תענוג. עכשיו חורף בחוץ, גשם, ירושלים, קר, ופה כמה חם לנו. איפה אתה נורא? איפה אתה נורא מרק? איפה אתה נורא ספירלה? איפה? התורה, אש יוקדת. ולכן חם. אז יהי רצון בעזרת השם, סייעתא דשמיא. אם כבודו יכול בעזרת השם לתת את ההזמנות פה למי שלא קיבל, לחתונה. שיהיה בסייעתא דשמיא, בשעה טובה ומוצלחת, שנרקוד, ואני אומר לכם פה דברים, דברי אמת ולב. תקשיבו, שמגיעים לשמחה, התלמידים הם בחינת בנים. בחינת בנים. ורוקדים כולם כאיש אחד בלב אחד, כמו בסתרי חיים. אני אומר לכם שנעשה מזה דברים נפלאים בעולם. וראינו ברוך השם. חברי הבית הדין של סתרי חיים באים לסמכות, אנשים מורמים מעם ולוקחים ידיים עם העבריינים שלנו וכולם עובדים כאיש אחד בלב אחד. ואז נעשה בשמיים רעש גדול. מה הרעש? ואהבת לך כמוך. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. הבית שלי יש מלאכים, לא רוצה לצאת מהבית.